אז היי, אני נמצא פה בערוץ יוטיוב אחר, וזה ערוץ יוטיוב של נבחרת ישראל, וזה הסרטון הראשון שלנו פה אי פעם, ותראו איפה אני, על גג אצטדיון פושקש. אז בערוץ הזה יהיו ולוגים של משחקי נבחרת ישראל מהארץ ומחול. בערוץ הזה יהיו סרטוני ואתגרי כדורגל עם שחקני הנבחרת שלנו. יהיו סרטונים ותכנים שעוד לא ראיתם, שיחות עם שחקנים, עם הצוות המקצועי, ובעצם להכניס אתכם הכי עמוק לתוך העולם המקצועי של נבחרת ישראל שלנו. וכל זה אני עומד להעביר לכם כאן ביוטיוב ובכל הרשתות החברתיות של נבחרת ישראל. זה הזמן שלכם להירשם לערוץ של ההתאחדות, כי ברגע שאנחנו נגיע ל-30,000 רשומים, אני מחלק לכם חולצת נבחרת ישראל שחתומה על ידי כל השחקנים. אז אני נותן לכם 3 שניות להירשם לערוץ. 2, 3. אז אחרי שנרשמתם לערוץ היוטיוב של ההתאחדות, בואו נתרכז במה שקורה לנו היום. היום אנחנו במשימה לאומית נורא נורא חשובה, לעלות ליורו 2024. ולאור מלחמת חרבות ברזל, הנבחרת שלנו תארח את משחקי הבית שלה כאן בהונגריה, באצטדיון הפנצ'ו ארנה, שהוא בעצם האקדמיה הפרטית של החלוץ ההונגרי פושקש. וכן, כמו שאתם רואים ברקע, מאוד אוהבים כאן את פושקש. באצטדיון הזה נכנסים כ-3,800 אנשים, פלקטים ושלטים של הנבחרת שלנו, והכי חשוב, מגרש שהפעם הוא לא מגרש שנקרא דיר חזירים. זה היה פה יותר דיר חזירים. אז אתם צופים בסרטון הזה כבר אחרי המשחק נגד שוויץ, ככה שאני אמנע מלהסביר לכם את מצב העלייה או מה צריך או מה לא. אני מניח שכבר ראיתם, ואם לא ראיתם, יש על זה סרטונים באינסטגרם שאני הכנתי לכם. אבל מה שבטוח שניצחון נגד שוויץ לא יזיק. וכן, אם אתם שואלים בכלל איפה אני ישבתי, תראו איך אני מאלתר פה. אני עמדתי את זה כאן על כיסא, בשביל שיהיה לי פה איזה סוג של חצובה. והחדר הלבשה, מי שראה בבלוג אצלי בערוץ, הוא לא היה ממותג, עכשיו הוא ממותג, ויש כאן את כל השחקנים, אלי דסה, מיגל ויטור, כולם, וכמובן ערן זהבי, ומשום מה הזה של אבישי כהן נפל. יודעים מה? תנו לי לטפל בזה. אוקיי, כן, צריך לקרוא למישהו שיטפל בזה. טוב, אז עוד ברגע, השחקנים עומדים להגיע לאימון מסכם. זה בעצם האימון יום לפני המשחק, האימון הגורלי שלהם. ואני רוצה שתכירו בן אדם מאוד מאוד מיוחד, שהוא כל הזמן בוחן אותי בדיוק מה אני אעשה. צביקה, צביקה. מה קורה? מה קורה? צביקה, מה תפקידך בכוח? אני אמרו שאני מצטלם, רגע, אני רגיד להיות מאחורי המצלמה. ועכשיו אנחנו נכנסים לחדר ההלבשה שבדיוק מכינים אותו. יש לנו כאן עובד מצוות ההתאחדות. מה שמך? עמית. עמית, אהלן, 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 מה תפקידך, מה אתה עושה, מה זה זה? תראה, בוא תראה, יש פה שמות של השחקנים. אלה רצועות דופק שלהם. רצועות דופק. מי דופק לו הכי הרבה בלב, הכי מהר? גדעון משיח. גדעון משיח. אהלן גדעון. אהלן, נעים מאוד, מה נשמע? כי יש לו את הלב הכי גדול. בסדר. הלב הכי גדול. מה עוד אתה יכול להגיד לנו על השחקנים? עובדה מעניינת, מי מתקלח הכי הרבה, מי, לא יודע, אף פעם לא משאיר את הדברים אחר מסודר. כולם מתקלחים, כולם מסודרים. אוהבים אותם מאוד, ואנחנו באמת עושים עבורם הכל בהנאה גדולה. פה זה כל החולצות שלהם. לכל אחד יש את התא משלו. יש להם מגבת. וואלה. כן, יש להם את כל מה שהם צריכים לאימון. במקום של מי אתה רוצה לשבת, בינוקס? האמת, יש מישהו אחר. הבבא, לא? יש שם את הנעליים שלו? זה הנעליים של זהבי פה? יאללה, תפתח, תראה. EZ7, ערן זהבי. יפה, יפה. תראים, זה חדר ההלבשה שלהם. עוד מעט עומדים להגיע השחקנים לאימון המסכם, וכמובן אתם עומדים לראות את כל זה פה בבלוג. ממש תוכן מיוחד של ההתאחדות. תירשמו לערוץ למי שעדיין לא נרשם. אתה נרשמת לערוץ של ההתאחדות ביוטיוב? כן, בטח. באמת? בטח, ראשון. והנה, הוא יקבל חולצה חתומה. ולמקרה והשחקנים במקרה יחשבו שהם לא יכולים גם הם להירשם לערוץ, אז אני אשאיר להם פה מסר נורא נורא חשוב. הם מבינים כתב ב' נראה לך? סתם. תירשמו לערוץ של... תודה שיש לי כתב יפה. ומי הוא תירשמו? כן. כן? בטוח. אוקיי. אני לא בטוח. אני לא יודע, מה זה משנה? לא, לא, זה משנה. נראה לך, הם יבינו את זה? יש פה כמה שיצליחו להבין. ואז שחקנים שלנו הגיעו. אחד אחרי השני נכנס לחדר ההלבשה. היו כאלה שהלכו לראות קצת את המגרש ולהכיר את האצטדיון. טוב, אז השחקנים הגיעו, הם נמצאים שמה, חלקם כבר אפילו נכנסו למגרש, ועכשיו ערן זהבי ואוסקר גלוך עומדים להתראיין.
לטלוויזיה השוויצרית. בעצם עומדים לדבר על המצב במדינה, וקבלו משהו שונה. השחקנים שלנו בחרו לעלות לאימון עם נעל אחת. למה? הנה ההסבר. יש ילד בשם נווה, ששבעה מתוך בני המשפחה שלו נחטפו, כוללו, ושלושה מהם נהרגו. ומה שמצאו בבית זה את הנעל. ושימו לב את הנעל. זאת המשפחה שכולם חטופים, שבעה אנשים. איפה הילד עצמו? השר הארוך, בואו עם שר הארוך. נווה. הוא מאוד אוהב לשחק כדורגל, בגלל זה אנחנו רוצים שידברו עליו, וזה החיבור שלו לנבחרת. נכון. אתה יכול לראות את הנעל שלו. והנה הנעל שלו. מתוך החדר, מתוך הבית. כל מה שנשאר בבית, זה היה בחצר, זה הדבר היחיד שלא נשרף. זו אבן ששרדה מהתקרה של הגג, אתה רואה שזה שרוף. בכל מקרה, נווה, מחכים לך. מחכים לך פה. והגיע הזמן להתחיל באימון. והנה ערן שדו, שהוא המאמן כושר של הנבחרת, מחלק את ההוראות. והאימון מתחיל. הספקתי אפילו לצלם לכם פוטג'ים של חלק מתוכנית האימון. ולאחר מכן עברנו למשחקון קטן. שימו לב למה שאיתן מסביר ומי הוא הג'וקר של הנבחרת. בעצם חלוקה לשלושה צבעים פלוס ג'וקר אחד שזה ערן, ובעצם כל פעם זה שני צבעים מול צבע אחד. אם הצבע השלישי חוטף, אז הצבע השני מצטרף אליו. וכשהאימון מסתיים, הגיע הזמן לקיים את ההבטחה שלי ולהחתים את כל שחקני נבחרת ישראל על החולצה. וזה בדיוק מה שקרה. כל השחקנים חתמו, וברגע שנגיע ל-30,000 רשומים, אני אגיע לאחד מכם עד הבית ואחלק לו את החולצה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות בזמן שאתם רואים שהשחקנים חותמים, זה פשוט להירשם לערוץ של ההתאחדות ולהגיע ל-30,000 רשומים. ועכשיו כל מה שנותר לנו זה לחכות ליום המשחק. טוב, אז הגענו ליום המשחק. אנחנו שעתיים לפני המשחק. כמו שאתם רואים, החדר הלבשה כולו מוכן. יש כאן את כל החולצות של כל השחקנים. כמובן, ערן. אנחנו מוכנים. איציק, אתה מוכן למשחק? אני מוכן, זומן. אני מקווה מאוד שהשחקנים גם מוכנים, אחי. וניתן בראש. אל אל ישראל. תראו מה קורה פה במסדרון. יש כאן את כל עמדות לרעיונות, התקשורת, הכל. המאבטחים מסתכלים עליי גם באופן ממש ממש מוזר. איזה כיף זה להיכנס למגרש כדורגל, זה פשוט מדהים, אוקיי? שימו לב, הכל כאן מוכן. לקראת שריקת הפתיחה של המשחק הזה, ושימו לב מי אני רואה פה. אחד האנשים שאתם רואים אותו 1001 פעמים בטלוויזיה. מי, עמית? הנה עמית. עמית! עמית! מה נשמע עמית? וגם אתה. מה המצב שלך? 3-0 קל. לשוויץ. מה פתאום, אנחנו מנצחים. אתה סתם אומר את זה כי זה אתה רוצה לצאת... בילוקס, תקשיב, אתה מכיר אותי כמה ימים, נכון? נו. אני לא אומר סתם. אנחנו מנצחים היום את שוויץ. וגולים בדקות הראשונות או האחרונות? לא, מחצית שנייה, אנחנו נועדנו לסבול. בסדר, שכה, עוד נראה לפי האימור שלך. בקיצר, הכל כאן מוכן ומזומן למשחק, השחקנים עומדים להגיע ממש עוד מעט, ואני עומד לפגוש כמובן אתכם האוהדים שמגיעים משם, 550 אוהדים שההתאחדות עצמה הביאה, חילקה להם כרטיסים בחינם. כל היציעים האלה עומדים להיות מלאים באוהדים. בכל מקרה יהיה כאן טירוף, יהיה פה בלגן, אבל יאללה, הגיע הזמן לראות את השחקנים, לראות את האוהדים, להתחיל את המשחק הזה. טוב, הגענו למשחק, האוהדים נמצאים כאן מאחורה, ובואו נראה מה הם חושבים שתהיה התוצאה היום. טוב, אז באנו להגיד שלום, ואהלן, אהלן, שלום, שלום, אהלן, מה המצב חברים, איך אתם? חבר'ה, כמה נגמר היום? 20-0. הרבה אופטימיסטים יש כאן. 3-0. למי? אולי אחד בגלל השלומו. שלושה של גלוך. גלוך לא בהרכב. כמו שאתם רואים, הכינו פה את הפורה, הביאו שם אין ספור בלונים שעומדים להרים אותם עכשיו בדיוק כשהשחקנים עולים. והנה השחקנים עולים. וואלה, אין גאווה כזאת. פה זה מרגיש יותר ישראלי מאי פעם, כאן באדמת הונגריה. אז
שימו לב כמה שחקנים שעשיתי איתם סרטון נמצאים כאן בהרכב של הנבחרת ובכללי בסגל. גם טאי, גם טוקלומטי, גם אופרי ארד, גם עומרי גלאזר, השוער הראשון שלנו, שוער שמשחק בליגת האלופות. קצת מרגש לראות את הדברים האלה, והלוואי, הלוואי, הלוואי וננצח פה. טוב, כמו שאתם רואים, השחקנים באים, יושבים פה, ועוד מעט ההרכב עולה. שווייץ, 1-0 עולה, דווקא אחרי דקות טובות של נבחרת ישראל. טוב, אז המחצית השנייה עכשיו התחילה. המשחק כבר לא מתעלה לרמה יותר מדי גבוהה בקושי, וכמעט ותקפנו, למרות שהיו כמה הבלחות, אבל אנחנו מקווים לראות תוצאות שונות עכשיו, כי אנחנו חייבים, חייבים, חייבים לנצח. דקה 47 על תחילת המחצית, כמעט והיה גול. גול, גול, יש, ביתנו! לא, רגע, הוא בודק את זה בבר, בדיקת שער, אני לא מאמין. אף אחד לא רוצה שנעלה. היה נבדל, לפי מה שאני אומר. המשחק נגמר לו 1-1, תוצאה לא רעה בכלל, גול שהגיע לנו. בואו, צריך להיות ריאליים, אוקיי? שווייץ נבחרת חזקה, וכל הכבוד לשחקנים. האמת שמשחק הירואי שלהם, גם כשהם פתחו עם 45 דקות עם הרכב משני, עם הרבה הרבה שחקנים שגם לא שיחקו הרבה הרבה זמן. וכן, האמת שכל מה שבא לי זה באמת לעלות לדשא ולשחק. ממש בא לי לעשות את זה, אבל צריך לשבת בצד ולחכות לרומניה, כי את רומניה אנחנו נצטרך לנצח, חייבים, חייבים. טוב, שון, שער חשוב שהשאיר אותנו מעל הקרקע. כיף, תמיד כיף להבקיע גול, במיוחד מצב כזה רגיש. אני שמח שהייתה לי את הזכות טיפה לעלות חיוך לאנשים המדהימים שפה, לאנשים המדהימים שבבית שיושבים וצפו בנו. אתה שחקן שכולם יודעים כמה השמצות הוא קיבל בקבוצה שאתה משחק בו ובליגה. כמה זה מרגיש שמח בתור שחקן ישראלי, שאתה זה שדווקא שמת את השער. תמיד כיף להבקיע גול, במיוחד בנבחרת. אני שמח שיכולתי טיפה להשתיק את העולם ואת כל מי שלא מאמין לנו נגדנו, ועם ישראל אחד. בהתחלה אמרו שזה נבדל או נבדל. אתה יודעת מההתחלה שזה שער או שהיה לך ספקות? אני אמרתי שהקדוש ברוך הוא לא יאכזב אותי, היה לי ספקות, אבל באמת במצב כזה אין משהו אחר חוץ מלהתפלל ולקוות שהוא ייתן לנו גול. אוקיי, ומה הפנים לרומניה? באים לתת הכל, כמובן, לעשות את המשימה שנותרה לנו. ביום שבת אני מקווה שנוכיח. תודה רבה, אחי תנועה. וכן חברים, אז אחרי ששמעתם את שון וייסמן את הרעיון שלו, המשחק הסתיים לו, 1-1, והפנים שלנו הם לרומניה. אז זה אומר שעומד להיות ולוג מטורף נגד רומניה, ולוג חשוב והיסטורי, כי הוא יכול להעלות אותנו ליורו. אז לכן, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ עכשיו, לסמן כאן לייק על הסרטון. מזכיר לכם שב-30,000 רשומים אני מחלק לכם חולצה חתומה על ידי כל השחקנים. ותכתבו לי בתגובות אם אהבתם את הסרטון הזה, מה לשפר, איזה דברים הייתם רוצים לראות ביחד עם שחקני הנבחרת, הכל אפשר לעשות פה. יאללה חברים, אוהב אתכם, וניפגש בוולוג נגד רומניה.